שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון שלי. אוקיי, והיום אתם תראו אותי טוב כי יש לי תוכנת צילום. כן, אשכרה. לפני רגע הורדתי, והיום אנחנו עושים... אני גם אוכל מלח רק בזמן זה, אוקיי? והיום אנחנו במשהו חדש. אתם לא רואים את זה עדיין, אבל תראו מה קורה סמי חזם 5. כן, אבל טאדה! נקישה אותי בכיסא. זה מפריע לך לסרטון. נהיה. יאללה. הנה. כפי שאתם רואים, אנחנו בונים טירה. וזה לא סתם טירה. אנחנו צריכים לבנות עוד אחת בסוס עליו אתם יודעים עוד כמה שלב. ואתם יודעים זה? זה מין משהו שאתם לא מכירים, אבל אני מצאתי. קוראים לה שרת... באמת, מה קורה כאן? אני שנייה יצא מהעולם הזה, ותראו איך קוראים לו. רגע, שנייה. שנייה, היה לי. אוקיי? באמת. אוקיי. מה יקרה? אני באמצע סרטון ותפסיק להפריע לי כבר. אוי לעזאזל. הנה, דרגון קיני, זאת אומרת, אבירי הדרקון. אני נכנס לעולם הזה. אני אוכל גם. סליחה על הרעשים ברקע. אוקיי, חזרתי. זהו. הנה. חזרתי עוד באמת טוגל דנקפול. למה זה נכנס לי? טוגל. מה קורה כאן? אוי, זה הכלבה שלי, כן. ותפסיק כבר. סליחה. אומייגאד, כמה זמן. אומייגאד. רגע, אז אני אעצור את הסרטון באמת, בשביל לראות הסרטונים שלי. אני שנייה אעצור את הסרטון. נו באמת. לא משנה. לא יתגרר לך למרק. לא ככה. אם את רוצה להפסיק, אני באמצע סרטון. אוקיי, כפי שאתם רואים, עשיתי כבר, כאן יהיה חנות, זה. האביר הרגיל, דרך אגב, לא הראיתי לכם מה קורה
כולם מקבלים. כן, הגשם, כן. ואני מחכה פרס. זה יהיה. רגע, שנייה. טיים. סט. הנה זה, מה זה מתחילים איתו כולם. האביר השבור. הוא יש לו קצת הגנה התקפה. הוא הכי לא שווה. כי ועכשיו אנחנו נתחיל לחנות. עכשיו אנחנו בחנות. הנה. זה האביר הלא שבור. ודרך אגב, אני עם טקסטורה בתלת מימד. כן, מגניב. אוי, כנראה זה בגלל שאני מצלם לי של להגיד, שנייה. אוקיי, חזרתי. אוקיי. הנה, אלה התלבשות של הארצ'ר. ודרך אגב, זה ממש, הארצ'ר ממש די חזק. האמת. תקשיבו. מה קרה כאן עם הלאגים האלה? נו באמת. אז אני אשתמש בשיפט. הנה, אתה יכול לתקוף את הדרקונים של הקבוצה השנייה. עם יריות. של אש. בגלל זה הארצ'ר ממש חזק. עם המטריאלים המקורי. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. זה הוויזארד. זאת החליפה שלו, גם לא כל זה ההגנה. בלייזר, אנדרפלר, סנובול, וסיכויי פויזן. והכי חזק. טאדאם. רגע, שנייה, אני זוכרת. נהיה טיים סט. טיים סט. דיי. נו באמת. איפה די? דיי. יופי. טוב, אני רק מחכה שתצא השם. תצא שמש. איזה סיכוי זה היה? פויזון. בוא ניקח פויזון. מה עכשיו הסוללה? מון אין דר טוב, אני לא יודע איך לכתוב. אוקיי, בוא נראה מה הולך בינתיים. אוקיי, זה טוב, יאללה. אוקיי.
רגע, שנייה. יש לי רעיון. נכון. וי. הנה עכשיו זימנתי לכאן. עכשיו אני אקח שיקול של רעל. יסתה. ביי ביי. זה די חזק. די טוב. ואני אצא לך מה הולך חתילה. אוקיי, עכשיו אני... אפילו פויזן. באיזה סיום אני אדמיין את זה? הנה, זה מספיק. יופי, יופי. אוקיי, ותראו בינתיים, תראו את הפרנס. הוא די בתלת מימד. אני יכול לומר שהוא די השתנה. רגע, שנייה. מצטער שאני עוצר את הסרטון כל רגע. פעם אני אנסה לא לעצור. סליחה. אוקיי. יאללה. אוקיי, אז אני לא יודע מה נעשה היום. אני חושב שנעשה תקרה מוארת לזה. אני אסתדר, אז לא יהיה לי בעיה בלי הטאב כל כך. חוץ מזה. בסוף הסרטון אני אעשה באמת אני אעשה מערכת שעושה טוגל, כלומר זה לא משנה, אוקיי? שעושה כל פעם יום, כלומר כל פעם יום וכל פעם גם מחווה את הגשם בסוף הסרטון. אחד מהחלקים אני יכול לעשות give עכשיו נהיה איפה היא? give מצטרך להגיב בימינו. תודה. time set
ועשיתי גיים רול. כזה היה חופר. הייתי צריך לעשות את זה יותר. אוקיי. אבל בינתיים זאת הדירה. ואיך אני מתכוון לעשות את הדרקונים? אני אשתמש בביצות זימון שיש במיינקראפט. ואני אבזר כאן ארמור סטנדים עם אישור ארמס. מסתר ועם אינביזיבול ועם נו גרביטי, ואני ארבה אותם בכל מיני מקומות כאלה. אני אעשה גם ערים כאלה, ואז אני אכין מין דברים כאלה. יש איזשהו טריק של קומנט, היה לי איזשהו מצב ולא יצר אותו, שיש כזה דיספנסר כזה, עליו שמים ארמור סטנד עם נו גרביטי ועם שם ועד זה. אוקיי. זהו, מצטער על זה. נו באמת. את היית? שוקוש! טוב, עשיתי זה, אני הולכת להתקלח. ומה זה עוד עשית? זה מפריע לי. מה, עוד לא סיימת? עוד לא. אני רוצה לבדוק כמה זמן אני יכול לבדוק. וואי, כמה. כבר 18 דקות ו32 שניות. אוקיי, אני חושב שנגמור להיום את הפרק. תודה שנהנתם, לייק אם נהנתם. אני לא נהנתם, אני ממש נהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.